טוב. אני מקליט את זה, שלא לשכוח. וואי, כמה לומדים. כל יום. כל יום יום חדש. כל יום לומדים. וכל יום מחדש מעשה בראשית. היום התאריך ה' בחשוון תשע"א תש"ע ה' בחשוון. ברוך השם, השם זיכה אותי היום. וואי, זיכה אותי היום ללמוד דברים. מה זה ללמוד? ללמוד על מנת ללמד, לטפוח על מנת להצליח. אוי אוי אוי, מה אני לומד, ברוך השם. לומד, כל הזמן לומדים אותנו עכשיו. זה נקרא קורס בשיווק. טוב, קורס בשיווק. מה מלמדים שם בקורס בשיווק? הוא מלמד אותנו. מה מלמד? הוא אומר, הרי כל אחד מסתובב היום עם כסף. יש לו שטרות בכיס, נכון? יש לו שטרות, הוא הולך עם שטרות. שמה הוא צריך שטרות? שמה הוא צריך את זה? לא, הוא צריך לקנות דבר. בסדר, אבל מה? זה כולה זה נייר, מה הבעיה? מה הוא צריך את זה? לא, תשמע, זה שווה, אתה יכול לבוא ולהחליף. כן, אבל הנייר עצמו, בשמה. קח איזה משהו, תיקח, תבוא, מה, צומח משהו אחר על העץ? לא דבר צומח בעצים. לא, תקטוף, מה הבעיה? למה צריך שטרות? לא ראי זה. מה עוד אומר המרצה? הוא אומר, תשמע, שר הזה, כל אחת נייר. מה קורה? מחר בא שר האוצר, בא מחר ומבטל. מבטל עכשיו, הוא אומר, תשמעו, הוא אומר, היה דברים כאלה, תשמעו, יש עכשיו אינפלציה או משהו כזה, עכשיו זהו, כל המחזור הזה של השטרות, הכל מבטל ומבוטל. באותו שנייה שהוא עושה את זה, השטרות לא שווים כלום. חד נייר אפשר, לא יודע מה לעשות עם הנייר הזה, לקנח בזה את האף, אני יודע מה אפשר לעשות עם זה. לא יודע. ככה אומר המרצה. אומר כל הכסף. זה הרי לא שווה כלום. שום דבר לא שווה הכסף. מה זה? זה נייר. זה כלום. זה כולם מה זה. הם מעבירים את זה, והוא מקבל את זה. הוא אומר, לא רק זה, עוד באתי, עכשיו גם כולם כבר עם כרטיס, שבכלל אפילו לא רואים את הכסף, ועוד מעט כבר הכל יהיה וירטואלי, אפילו לא יהיה כסף, אתה שם את האצבע, או אתה אומר את השם, אני לא יודע איך זה עובד. הוא אומר, יש כבר מערכות כאלה, אתה שם אצבע, זה אותך, מעביר כסף מפה לפה. אז שואל צריך את הכסף הזה. ואני צוחק. אז אני אומר לו אחרי זה, הרי מה התורה אומרת? שהכסף לא שווה כלום, שכל הזהב לא שווה כלום, שכל העולם הזה, מה זה העולם הזה? העולם הזה זה פרוזדור, וכל הכסף לא ייתן שום דבר לאדם, זה בדיוק העניין. כל העולם הזה לא בנו על כסף, זה הכל זה תרבויות שהכניסו לפה, כסף, מה כסף, עובדים כל היום בשביל הכסף. איפה בן אדם? הדבר היחיד שהולך איתו, וזה לא עולה לו גרוש, זה המצוות שהוא עושה. עכשיו הוא הולך, מניח תפילין, לא משלם שקל על זה שהוא מניח, הוא משלם על התפילין, בסדר, אבל מה זה, 70 שנה זה הולך איתו, משלם 2,000 שקל, כמה זה? כמה זה יוצא לו? באגורה לפעם שהוא הניח, יש 365 יום, תורידו שבתות, 50 וחגים, נגיד פחות 100, בסדר? אז 260 ימים, יש בשנה. רק בשנה אחת תחלקו את ה-2,000 שקל, יצא 10 שקל ביום אחד. 10 שנים זה פחות באגורה. 10 אגורות, אתה יודע כמה על כל פעם. והוא מקבל על זה, באמת הוא מקבל על זה, מצוות עשה מהתורה. ועלה אותה לידיך, אל תטפות בין עיניך. מקבל על זה, וכולם 2 דקות מניח. הוא אומר, שמע ישראל, עשה מצווה מהתורה. מקבל על זה.
איפה זה? לא, זה אין לי זמן. למה אין לך זמן? לא, תשמע, אני עובד, ואני פה, ואני אסור, ואני לא... אבל מה, מי השקיע? מאז שהחמה זורחת, עד שהיא שוקעת, יש לך כל כך הרבה זמן. אתה יכול להניח, בכיף, בשלווה. מה הבעיה? טוב, אני אראה, אתה צודק, אתה יודע מה זה? בטח שאני צודק. הדבר היחיד של היהודים זה המצוות, זה מה שהקדוש ברוך הוא אומר, לא הכסף ולא הזהב, ולא צריך שום דבר. זו מצוות, והכל יהיה בסדר. המצווה אחת שלכם, אי אפשר לקנות אותה הרי. הרי בן אדם עכשיו רוצה, לא יודע, הוא יבוא, ירצה לקנות מישהו שיניח תפילין. הוא יכול, הוא צריך להניח תפילין. הרי מצווה בו יותר מבשלוחו, גם אם הוא שולח עוד עכשיו שליח שלו, לא יודע מה, משלם לו עכשיו קרה, המצווה הזאת, זה שהניח לא יהיה מוכן לשלם לו בכלל את זה. זה יהיה חבל לבזבז. אתה יכול להעריך את זה, כמה עכשיו המצווה שלו הוא יכול לקנות אותה, אי אפשר, אין לזה ערך בכלל, אין לזה שיעור. מישהו מוכן למכור את השבת שלו? תביא למישהו את כל הכסף שבעולם, הוא לא ימכור את השבת שלו. ראה סיפורים על צדיקים שהיו מוכנים להפסיד את כל הכסף שלהם. כל הכסף. הנה, הרב סיפר סיפור, הרב הגאון, ראש הישיבה, הרב ראובן אלבז, שיחיה, יזכה שנים רבות, לטובות. סיפר עכשיו, שמעתי סיפור, נראה פעם איזה אחד, בא מאנגליה, או מפולין, או לא יודע, מאירופה, בספינה, עם כל הציוד שלו, כל הציוד של כל הבית שלו, שם על הספינה, עבר לפה, לארץ ישראל. טוב, בא לפה, האונייה מגיעה, כבר עוד מעט עומד להיכנס לשבת. אז הוא בא לאלה מהגבולות, אומר, בואו, נו, תכניסו אותי. זה עוד שהיה עוד של האנגלים, אני יודע מה היה שם. בואו תכניסו אותי. לא, תשמע, אם אתה תיכנס, אחרי זה מה עם הסחורות? לא אכפת לי הסחורות, הוא אומר להם, תכניסו אותי, הסחורות בסדר. לא, אי אפשר לאשר לך דבר. בוא, נביא מישהו יותר. טוב, נביא מישהו יותר גדול. הוא אומר לו, תשמע, אבל אנחנו לא אחראים על הסחורות. הוא אומר, אין בעיה, מה שאתה רוצה עלי, השבת, יש לי שבת, אני אף פעם לא חיללתי, ואני גם לא אחלל, לא אכפת לי כל הסחורה הזאת, כל הכסף שלו היה בפנים. כל הבית שלו, הכל. לא אכפת לי. אני הולך עכשיו, אני צריך ללכת, בוא תחתום לי. תשמע, תחתום, מה הבעיה לחתום? טוב, לקח את זה, חתם לו, הוא הולך, שבת, אז הנה, הולך כמובן, הוא קבע כבר לפני זה עם הרב שמה וחבר שלו, והיו שם. הוא הולך, שר בשבת, כאילו אין שום דבר. כל הזמן אומר, בכל מאודיך, ומה כתוב? ואהבת את השם אלוקיך.